בוקר טוב, בוקר טוב, יום שלישי, אנחנו עולים ליום רביעי, סליחה, לראיון עסקי, והיום יש לי את הכבוד לראיין את בני בקיש. בוקר טוב לך, בני. בני, אתה בוקר אור. כן, בוקר אור. בני, כן, בוקר טוב. מצוין, מצוין. בני, אתה נמצא בחיפה, נכון? נכון, אני נמצא בחיפה, העסק בחיפה, אני גר בחיפה. יופי. תכף נשמע קצת על, כמה טיפים מצוינים יש לכל מישהו מטפל עם קליניקה ורוצה שהקליניקה שלו תגדל, ותכף בני ייתן לנו את כל התפיסה העסקית שלו בקליניקה. אבל בוא נספר קצת מי זה בני. יש לו קליניקה מאוד גדולה בחיפה, הוא מטפל ברפואה משולבת ובבעיות אורתופדיות וכאבי גב, וגם מייצר מדרסים בהתאמה אישית. אבל הניסיון שלו, זה באמת הוותק שלו בתחום הזה, זה באמת מה שצבר את השולטים אימפריה בחיפה, עם 26 שנות ניסיון, זה לא משהו שהוא מה בכך, ואני שמחה מאוד לראיין אותך לטובת כל המטפלים שדי מתייאשים בדרך, או מטפלים שסוגרים את הקליניקה שלהם ולא חושבים איך להרחיב אותה ולהפוך אותה לאימפריה, אז אני שמחה לראיין אותך היום. ובוא נתחיל בנצלול לנושא הראשון, איך מקימים קליניקה לאורך שנים שהיא הופכת להיות אימפריה? מה השלבים? איך התחלת? ספר לנו את השלבים שלך. טוב, תחילת הדרך שלי אחרי הלימודים הייתה כמו כל מטפל. התחלתי באיזשהו חדר בבית, אבל אחרי תקופה מאוד קצרה, אפילו של חודש, חודשיים, אמרתי שזה לא זה. רק התחילו לטפטף מטופלים, גם לקחתי מחירי רצפה כמובן, הבנתי שזה גם, לא נכון לעשות את זה, באיזשהו לילה אחד, פתאום הגיע אליי איזשהו פקס, והפקס הזה נתן לי איזה ייעוץ עסקי חינם, וזה היה ברמת גן. נסעתי לרמת גן, ובסופו של דבר התחלתי איזשהו תהליך, גם במכללה וגם עם יועץ עסקי, ולקחתי שיעורים פרטיים, ומהר מאוד התחלתי ללמוד איך לנהל עסק. אז לא היה לי שום... זה מאוד חשובים, נכון? זה לא מספיק רק שאתה יודע להיות מטפל ולדעת לגעת באנשים, צריך לדעת להפוך את זה לעסק. יפה. אתה יכול להיות מטפל מצוין, מעולה אפילו, הכי טוב בארץ, אבל אם אף אחד לא ישמע עליך ואף אחד לא יודע עליך, אז אתה תישאר באותה רמה. עם 4-5 לקוחות בשבוע וכן הלאה. השאיפה שלי הייתה להתפרץ החוצה, לצאת מהבית, לקחת חדר טיפולים, ואחר כך לגדול וגם להעסיק מטפלים. אז בוא, זה בעצם השלבים, אז אנחנו הולכים רגע שוב אחורה, סיפרת לי שלמדת גם רפואה משלימה, גם רפואה סינית וגם פיזיותרפיה בהתאמה, מה שנקרא, רפואה קונבנציונלית המשלבת פיזיותרפיה ואורתופדיה. למדת את הכל, התחלת מהבית בחדר קטן, ולאט לאט, בעצם ההסתכלות העסקית הפכה את זה לשלבים שבנית האימפריה. אז בוא ניצור רגע איזה שיקולים היו בדרך, איזה החלטות, איזה פחדים, שבאמת הרבה מטפלים אני שומעת חווים בדרך. אז זהו, אז אני יודע להתגבר על הפחדים, בוא נגיד שאולי אני, אפשר להגיד, נטול פחדים, אבל אופטימי, וזה מה שדוחף אותי תמיד קדימה. אני לא פוחד לעשות שינויים, שינויים עשיתי כמה פעמים בחיים שלי, שיניתי מקומות עבודה, למדתי לפני כן גם טכנאות מזון, עבדתי בתנובה כטכנאי מזון 11 שנים, הייתי יכול להישאר שם, לשבת במקום נוח, לתת הוראות לאנשים וליצור גבינות, ובכל זאת לא אהבתי את זה, באיזשהו שלב הפסקתי לאהוב את זה והתחלתי ללמוד את התחום של הרפואה המשלימה והחלטתי ללכת ולעשות את זה גם בגדול ולפרוץ קדימה. אז כלומר, סיפרתי על הפקס שראיתי, התחלתי איזשהו תהליך עסקי, למדתי איך לנהל עסק, מה זה פרסום, איך לפרסם, איך לעשות סקרים כדי להביא את האנשים. בגדול, התחלתי ליישם את כל התהליך שלמדתי אותו, אני לא אומר, הייתי תלמיד טוב, התחלתי ליישם, העניין אצלי בין
דיבורים לעשייה הוא מהיר מאוד. זה... עוד שזה אחד הדברים ש... אני עוצר אותך רגע, זה אחד הדברים שהרבה מטפלים, באמת מה שאני שומעת, אוקיי, אצלנו פה באפנטי, אפנטי זה קהילה שפוגשת הרבה עסקים ומחברת בין עסקים, ואני שבא, פוגש פה הרבה מטפלים, ואחד הדברים שאני שומעת, זה שהקושי לקחת החלטה מהירה בגלל פחדים. אוקיי, ומה שאתה אומר, שגם היכולת שלך לקחת החלטות מהירות כדי לגדול, עזרו לך, וההתגברות על הפחד באמת היא משהו שהוא בלי שום קשר למטפלים, אלא בכלל לאנשים עסקיים, היא לזוז מאזור הנוחות. כי היה לך נוח בעבודה הקודמת, וזזת ממנו, והחלטת שאתה הולך נגד הנוחות, לאזור שהוא לא נוח, להקים עסק זה לא נוח, הוא דורש מאיתנו כל הזמן להתאמץ ולזוז ולבנות ולפחד ולהיקשל ולהצליח וכולי, כל השלבים האלה. ועשית את זה, וזה אחת התכונות והתובנות שאתה מבין שהם עזרו לך להקים את האימפריה. תן לנו עוד כמה תבלינים כאלה. אז רגע, אז אני אספר איך זה קרה בכלל, כל הפריצה דרך הזו. אז היה לי מאמן עסקי, שילץ אותי לצאת החוצה לרחוב, אוקיי? עם שאלון. ולשאול את האנשים מה יביא אותם אליי, אוקיי? אז יצאתי לרחוב, שאלתי את האנשים, מילאתי את הפרטים שלהם, כן? הזמנתי אותם אליי לתחום וייעוץ ללא תשלום, ואנשים התחילו להגיע. אז כבר בשבוע הראשון הבאתי לפחות 20 אנשים כבר לקליניקה, שרובם כבר נהיו מטופלים שלי. היום אני יודע שזה לא כל כך הולך מבחינה חברתית, אבל זה מה שעשיתי, הראיתי את האנשים לקליניקה, האנשים האלו התחילו להביא אליי גם אנשים, כלומר, למדתי איך לשחזר את זה, כלומר, לימדתי את המטופלים שלי, איך להביא לי מטופלים, כמובן גם תגמלתי אותם בעניין הזה, והתחלתי לעשות גם הרצאות. ההרצאה הראשונה שלי הייתה ברוסית, ושלא דיברתי מילה ברוסית. לקחתי את האישה, אשתי דוברת רוסית, שמתי אותה לידי, כן? היו באולם כ-30, אפילו אולי יותר מ-30 אנשים פנסיונרים רובה, דוברי רוסית, לא דוברים מילה אחת בעברית, כן? ואני דיברתי בעברית, אמרתי כמה משפטים, האישה תרגמה את זה לרוסית, ורק משם הבאתי איזה 10 מטופלים חדשים. וואו, זאת אומרת, עשית כל מיני אקטים, שהם באמת היום הם אולי הם מוכרים, אבל אז בזמנו היו יוצא דופן. זאת אומרת, כל מי שרוצה שהקליניקה שיגדל, או תבלין, זה פשוט לעשות דברים כדי להציל את האנשים ולהביא ולתת להם ערך כדי שהם יגיעו לך לקליניקה. אז כבר יחד עם זאת, התחלתי כבר ליצור קשרים עם קופות חולים, קשרים עם חברות ביטוח, והתחלתי לעבוד מיידי, עם קופת חולים לאומית, עם כל חברות הביטוח, עם ביקור רופא, משרף, אני יודע איך קוראים לכל העניינים האלו, ואז הייתי כבר צריך גם להסיק מטפלים ומזכירה. וזה קרה תוך, אני יכול להגיד, אפילו פחות מחודשיים. כלומר, התחלתי לחפש, היה לי חדר טיפולים אחד, התחלתי לחפש מקום, מצאתי מהר מאוד מקום שאני נמצא בו היום, וכבר היה לי חדר שני. למזלי, הבניין שאני נמצא בו היום היה הרי כמעט כולו לגמרי, אז היו לי אפשרויות. אז היה לי חדר שני, ואחר כך לקחתי 3 חדרים, ואחר כך 4 חדרים, ועוד חדר אחד שחציתי אותו ל2, ומזכירה. והמזכירה הזו הייתה צריכה לעבוד מול חברות הביטוח וקופת חולים, וככה זה התחיל. בעצם זה קרה מהר מאוד כבר, עזבתי גם, שכחתי להזכיר, שאז כשכיר גם, אחרי שעזבתי תנובה, עבדתי ביערות הכרמל כשכיר, ממש תוך תקופה קצרה. תוך תקופה קצרה של 4 שנים גם עזבתי את יערות הכרמל, היה לי גם קליניקה בתל אביב, שגם אותה עזבתי, כלומר הייתי עובד שלוש פעמים בתל אביב, וחיפה... אבל אתם מכירים את זה שהם מפזרים את האפשרויות שלהם על פני כמה מקומות? אני קחתי עם האפשרות הזו, עזבתי תל אביב, ודווקא בתל אביב הלך לי די טוב, טיפלתי בכל מיני סלבים למיניהם, וכל מיני אנשים
ידוענים טיפלתי בהם, ובכל זאת עזבתי שם, כי האישה לא רצה לעזור בתל אביב, אז נשארתי בחיפה ובניתי לי את המקום פה בחיפה. אז אני... אז אם אנחנו מסכמים, אנחנו לקראת הסוף, ותכף יש לנו, כל מי שעוקב אחרי הרעיונות שלנו יודע שטיפים, טיפ לעסק המתחיל וטיפ לעסק הוותיק, ותכף נגיע לזה. אז אם אנחנו מסכמים במשפט אחד, מה הדבר שאתה הכי מרגיש שהוא באמת עומד מאחורי ההובלה שלך לתוך תוך קליניקה שהיא אימפריה בחיפה, מה הדבר האחד הזה? אני שומעת אותו, אבל אני אשמח לשמוע מה אתה אומר. לא שמעתי את הכל, כי... אינטרנט, מה הדבר האחד שאתה מרגיש שבזכותו באמת פרצת לתוך אימפריה ובנית אימפריה גדולה? מה האיכות הזאת שאנשים צריכים לפתח בתוכם, שלך יש אותה? זה המון יוזמה, המון כוח הנאה, אומץ, הרבה אומץ, אומץ לא לפחד, אסור לפחד, זה לא לפחד, זה אסור לפחד משינויים. לא לחפש למקום הנוח ואני נשאר, אם רוצים להתקדם אסור להיות במקום נוח, לשים במקום הנוח קוצים ולא לשבת שם, פשוט מאוד צריך לזוז משם ולצאת החוצה. מאמן. תודה רבה, רבה רבה בני, אני מאוד שמחה על הרעיון הזה, ואנחנו הגענו לפינה, טיפ במשפט אחד, למי שרוצה להקים, מטפל שרוצה להקים קליניקה בתחילת דרכו, מה הטיפ שלך עבורו? הטיפ שלי עבורו, קודם כל שיהיה לו את הדרייב לעשות את זה, לא לפחד, ולקחת יועץ עסקי, לבחור את היועץ העסקי הנכון בשבילו. עכשיו יועץ עסקי נכון, זה יועץ עסקי, שמבין את התחום הזה. התחום הזה הוא קצת שונה מתחומים אחרים, צריך להבין אותו. אחד שיש לו את הניסיון לזה. אז זה הטיפ שלך לעסק המתחיל, וטיפ למי שיש לו כבר קליניקה ותיקה, אבל הוא רוצה לעשות פריצה, איזה טיפ יהיה לך לתת לו מישהו שהוא כבר עובד? כן, זה קודם כל... אם רוצים להשקיע גם במכשור, אז לקנות אותו ולהצטייד במכשור נכון, כמו שיש אצלי. כל אחד מוזמן פה ולראות את זה. כי לעשות גם דברים שונים, להיות שונה ממה שאחרים, לא לעשות את אותו דבר. דבר שני זה ליזום, כל הזמן ליזום דברים, לעשות שיתופי פעולה, וזה מאוד חשוב. לעשות שיתופי פעולה, לצאת החוצה, לעשות פגישות עם אנשים, אחד על אחד, בתחום שלי, זה עם אורתופדים, רופאים, אנשים שעושים מדרסים, חנויות להנהלה, חנויות למוצרי אורתופדיה, בתי טבע וכדומה, לעשות שיתופי פעולה, מורים ליוגה, מדריכים ליוגה, מצוין, מצוין. כל הזמן לעשות שיתופי פעולה, ולא הולך עם אחד, אז לעבור למישהו אחר. מדהים, מדהים. וואו, בני, ממש שפע של טיפים. תודה רבה רבה לך על הרעיון הזה. אני מאוד שמחה. כל מי שיצפה בזה, כל מי שהוא מטפל, אם אתם פוגשים מישהו שהוא מטפל או מטפלת, שבתחילת דרכם או באמת תקועים ורוצים להתקדם, שלחו להם את הרעיון הזה של בני. וכמובן, בני נמצא הקליניקה שלו בחיפה. כל הפרטים של בני יהיו למטה. אם יש לכם שאלות אליו, מוזמנים לשאול. ובני אצלנו בקהילה והפניתי גם כן אתם מזמנים להתארח בקבוצה ולפגוש אותו ולהכיר אותו ולפגוש אותו לאחד על אחד. בני, אני מאוד מודה לך, אנחנו עושים את הפרטים שלך למטה בקישור ואנשים יוכלו לפנות אליך. שיהיה המשך יום טוב. תודה על הקשבה ושבת שלום, תודה.